התנאי החמישי כדי להצליח בקורס הזה, וגם כדי להצליח בתקשור, זה לבוא עם ראש פתוח, וגם יכולת פתוחה לשינויים. למה אני אומר את זה? בגלל שאחד מהדברים שהכי מעכבים תקשור, וזה לוקח בדיוק שבריר שנייה במוח כדי שזה יקרה, זה למעשה האמונות שלנו, התפיסות שלנו, דברים שקיימים בתודעה שלנו ואנחנו מתייחסים אליהם כמובנים מעליהם. בקורס יש לי שיעור שנקרא לפטר את המבקר הפנימי, לפטר את המבקר הפנימי, ובשיעור הזה אני מלמד בדיוק איך אנחנו למעשה יכולים להשתחרר מעל התפיסות והאמונות שלנו. אבל בשביל שזה יקרה, קודם כל אנחנו צריכים לבוא בראש פתוח ובנכונות להשתנות. אתם צריכים לקחת בחשבון שמתי שאתם מתקשרים, אתם למעשה מתקשרים עם המעבר. אתם למעשה מתקשרים עם תודעות שהן לא תמיד אנושיות, וגם אם הן תודעות אנושיות, הרבה פעמים הן ברמת תודעה גבוהה הרבה יותר מאיתנו. זאת אומרת שאם אתם תצפו לקבל, לשמוע מהתקשור רק דברים מובנים וברורים וכאלה שאתם מכירים, אז סביר להניח שזה לא יקרה, וסביר להניח שהמוח שלכם באותו שבריר שנייה שהמידע מגיע, הוא כבר יחסום את המידע, כי מבחינתו זה לא יכול להיות, או שזה לא יכול להתקיים, או שזה לא רלוונטי. כשאנחנו נכנסים למרחב של תקשור, אנחנו צריכים להיות במצב שבו אנחנו משוחררים, ולו לזמן קצר, מהתפיסות והאמונות שלנו. ויש דרך לעשות את זה, וכמובן שאני מלמד את זה כמו שציינתי, אז סיכום של התנאי החמישי, זה לבוא עם ראש פתוח, לבוא סקרנים, ועם יכולת גמישה, להתעלות מעל האמונות והתפיסות שלנו, כדי להיות מסוגלים לקבל ידע נעלה מתודעות גבוהות, שאולי לא מסתדרות עם מה שאנחנו רגילים לחשוב בתור בני אדם.